מה קורה? וואי, לא צילמתי ולוג מאז שחזרתי מחול, וחזרנו לפני בערך שבועיים. לא יודעת למה, פשוט לא היה לי כל כך חשק האמת. אבל זהו, אני חוזרת לצלם וחוזרת לעשות סרטונים וולוגים. אני פה עם דייזי שלי היפה. תראו את החדר שלי. ההורים שלי עוברים בית, או יותר נכון, עוברים עיר, הם עוזבים את ערד, והם מכרו את השולחן שהיה לי פה, ומכרו את הארון שלי. אז עכשיו עזבו את זה שאני גם ככה מבולגנת, והכל על המיטה ועל על הכיסא. אז גם אין לי שולחן, אין לי ארון, אין לי איפה לשים כל הדברים, כבר התחלתי להרוס, אז אני עוזרת גם קצת לאימא שלי בזמן שאני פה. בערד, אבל זה עוד שבועיים עוברים, ואני חוזרת לחדרה, קבוע, קבוע, קבוע. זה שאומר שאני צריכה לחפש עבודה, ואני בכלל לא יודעת מה בא לי ומה הכיוון, ואם בא לי למלצר או משהו משרדי, תכלס משהו משרדי זה יותר סבבה, אבל מלצרות זה כסף טוב. מה גם שאני מתכנת להתחיל ללמוד באוקטובר, אז אני לא יכולה להתחייב למשרד שזה הרבה יותר קבוע ולא כמו עם מלצרות שזה כזה סטודנטים. אז נראה. זהו כעיקרון, האמת שאני מתכנת לצלם סרטון ממש חמוד ואני מקווה שמצחיק עם גיסי, אבל יכול להיות שהבלוג הזה יעלה כבר אחרי שאני אצלם את הסרטון, אז נראה. זהו, אני פה עם דייזי. יפה שלי. ואנחנו נלך לשים לק ברגליים. נדבר. גדי, מה אתה עושה? אנחנו הולכים לים. גדי הולך לגלוש. אני הולכת להשתזף, כי כבר... אני כבר לבנה, חזרתי מקורפו שחורה ואני כבר לבנה, אז אני הולכת להשתזף וגדי הולך לגלוש וג'ן חיים שלי בעבודה, מסכנה. לא נורא, אנחנו עוד מעט אני אעזור לך, אנחנו נוציא. היוש, אנחנו הולכים לים ונמצאנו לכם סרטון עם גדי, גיסי היקר. צילמנו לכם סרטון שאני חושבת שזה יעלה אחרי הסרטון, אז כנראה כבר ראיתם אותו. רגע. קיצר. אנחנו... וואי, לא לקחתי משקפיים, איזה טעות. אפשר לעלות? לא. תראה איך החרבות המגניבות שלי, החדשות. תראה לנו. תעלו לי 400 שקל, יד שנייה, כולל משלוח. יד שנייה? כן. כמובן. רגע, אני לא יודעת אם רואים. רואים, רואים. איזה יופי של ציורים. וואו, וואו, וואו. איך אני עם טייץ? עם טייץ של ג'ן. שהוא קרא לו אותו, ג'ני, אם את רואה את זה, הוא אמר לי לא לספר לך, אבל הוא נקרא, לכי לארון לבדוק את זה. תסבירי להם למה את צריכה את זה. בגלל שיש מדוזות בים, אז... בהגזמה אבל. בהגזמה, באמת בהגזמה, שבאת אני בתארנו בים, ככה גודל של מדוזה, בדיוק הרים אותי, התחלתי לצבוע. אני כאן, מדוז. אז הוא קפץ משם, מזל שאני לא הייתי בתוך המים. לא משנה, קיצר, אנחנו הולכים, אני הולכת להשתזף קצת, למה אחרי קורפו אני קצת נהייתי לבנה וחזרתי שחורה מאוד, וזה לא בסדר. אז גדי ילך לגלוש ואני אלך להשתזף, ביי! תראו איזה חמודים הם! רואים? אני מקווה שרואים. יואו, גדי, אתה יודע, לא הייתי פה אף פעם. איך קוראים להם? אני אצא... זה חסידה? זהו, אני... לא, לא חסידה. זה, כי זה לא, כי היא קטנה. או, איזה יפים אתם. איזה חמודים.
טוב, אז אני בים. אבל עשי לי פה. זהו, אני אשתזב קצת עם עצמי לבד. בכיף. אני עם גדי היום, אחותי בעבודה, אני הייתי אצלם כי עשינו שישי שבת דוכן בביב אשדוד, מי שעוקבת אחריי במצלמה, סליחה שאני מסתכלת ישיר למצלמה, פשוט יש ממש שמש חזקה, אז מי שעוקבת באינסטגרם יודעת שעשינו דוכן של סיסקו, של החנות האינטרנטית שלנו, היה ממש ממש כיף לראות את כל הבנות שבאו, והיום יום ראשון, אז אני נשארתי אצלם, אני עושה את אחר הצהריים להורים, לערד. אז אני אנצל ככה קצת את הזמן שיש לי פה בים. אני אשתזף איזה שעה וחצי, אחרי זה בטח נאכל משהו ואני אסע הביתה. זהו, נראה לי שאני אפגש עוד מעט. אני אראה לכם את הבגד ים שלי. זה סיסקו. ממש מחמיא, חזייה כזאת פה. עם פפיון ותחתון, אני אוהבת אישית תחתונים ברזילאיים, אז בקיצור אני אוהבת תחתון ברזילאי שקצת נכנס לטוסיק, כי אני גם ממש ממש אוהבת את השיזוף. אני חושבת שאני אוהבת את כל בגדי הים, אני גם אוהבת בגדי ים גבוהים, הכל הכל הכל. זהו, אז האמת שאני די לבד פה וזה ממש כיף, כי זה פינה כזאת שגולשים פה וגם אין הרבה גולשים היום. יש אולי איזה 5 במים, כולל גדי, אז אני אהיה לי פה חוף בכיף. האמת שאני הכי אוהבת חופים פרטיים, בוא נקרא לזה ככה, בלי יותר מדי אנשים, אז אני אלך להשתזף קצת ואני אחזור אליכם עוד מעט. אני בדיוק נוסעת רגע למתחם ליד הבית, אני צריכה רגע. וואי, זה חום! אי מלא! רגע, אני אדליק מזגן. רגע. אני בדיוק נוסעת למתחם ליד הבית, אני צריכה רגע ללכת לסופר פארם. ואחרי זה אני נוסעת לקחת את אמא של טל, היא עושה בבוג, משפט השערה. אבל נראה לי אני גם מחדש עוד איזה חודש חודשיים, אז זהו, אני נוסעת להביא אותה, נוסעת למתחם ונראה לאן ייקחו אותנו לדרכים אחרי זה. סתם, האמת שאחרי זה אין לי יותר מדי תוכניות. נראה, חשבתי האמת ללכת למקום עבודה הקודם שלי, עבדתי ברקסוס בהרצליה, אז נראה, אני אדבר שם עם החבר'ה, אם הם נמצאים, אם כן, אולי אני אלך, נראה. זהו, אני צריכה לנסוע, אז אדבר עוד מעט, נפגש עוד מעט, בהמשך הוולוג. טוב, חזרתי עכשיו הביתה. חם. לא מספיק שחם, זה פשוט עזוי. כל פעם שאני עולה על ההגה, אני חוטפת עצבים. אנשים פשוט נוהגים כמו בהמות. אני כאילו לא מבינה את תרבות הנהיגה בארץ. אם יש משהו שמעצבן אותי, זה זה. עוצרת לי באמצע הכיכר. אל תתלבטו באמצע הכיכר, תעצרו בצד. זה פשוט הורג אותי שאנשים מרשים לעצמם פשוט לעצור באמצע הכיכר, לדוגמה, זה מה שהיה עכשיו, לעצור את כל התנועה ולהתלבט אם היא צריכה לפנות לפה או להמשיך ישר. אני לא מבינה את זה. תעצרי רגע בצד, ויש איפה לעצור בצד. מילא לא היה איפה לעצור, אבל כשאת רואה שיש איפה לעצור, מה הבעיה לעצור? זה הזוי, לא מספיק זה. אני נכנסת לשכונה, מישהו הכנה על שתי חניות ככה, כאילו במאוזן, במקום במאונח שתי חניות. למה? למה לתפוס שתי חניות? במיוחד שיש כזאת מצוקה של חנויות בשכונה הזאת, זה משהו הזוי. אני עכשיו כאילו אין לי רכב, אני עכשיו מחפשת לקנות רכב, ואני כבר רואה איך כל פעם שאני אעלה על ההגה אני אתעצבן. זה פשוט הזיה, זה מכה מה שהולך במדינה הזאת עם התרבות נהיגה. בוקר טוב, אז יום שישי בבוקר, שעה 10, והחלטתי שהגיע הזמן לסדר את זה, את
כל מה שהולך פה. האמת שכמו שאמרתי בסרטון הקודם לדעתי, בגלל שאני חולקת עם טל את הארון ואין לי מקום לכל הבגדים, אז אני מחליפה בין החורף לקיץ, ועוד לא החלפתי בין החורף לקיץ, אנחנו כבר באמצע יולי, מה שאומר שהגיע הזמן, כי כל הסריגים האלה אני לא שמה, ויש לי מלא מלא בגדים במיטה שלדעתי בכלל שכחתי שהם קיימים, אז הגיע הזמן להוציא אותם. יש לי איזה שעתיים כי אני הולכת לראות מלך האריות עוד מעט. נראה לי שזה סרט חובה לסמן על אבי, גם כי אני מתה על הסרט הזה וגם כי זה חידוש וצריך ללכת לראות. אז אני מתרגשת, מקווה שיהיה יפה, כי האמת ראיתי ביקורות כזה שפחות אהבו. אז בואו נתחיל. כל זה אני צריכה להוציא ולהכניס לתוך המיטה כי אין לי מקום, אז נראה לי שאני פשוט יוציא, אכניס את זה לסקיות, ובואו נראה מה יש לנו פה. רגע, זה לא קל עם יד אחת. תראו מה הולך פה. אוקיי, שתבינו. נראה לי אני אעשה גם סרטון על הנעליים שלי, מה אתם אומרים? יש לי פה מלא מלא זוגות, ויש לי גם בבית אצל ההורים, אני אביא. אני לא יודעת מאיפה להתחיל, זה של טל. נעליים. ולדעתי זה. זה קיץ. מה יש פה? בוא נראה. זה של טל. זה בלגן, אני צריכה לשאוב פה. אני תכף יש פחות קיץ ממה שציפיתי, נראה לי שיש אצל ההורים הרבה דברים. טוב, בוא נראה. סיימתי לסדר, יום יבוא וכל זה לא יהיה כי יהיה לי חדר ארונות ענק, אבל עד אז סידרתי פה את הדברים של הקיץ. פה זה כל השמלות, חולצות שהן יותר גופיות כאלה, וחצאיות ומכנסונים, טישרטים. פה השארתי כן דברים ארוכים אולי לערב, כאילו דברים דקים יותר, ופה זה יותר ליציאה. זהו, קשה לחלוק ארון. ופה יש לי האמת גם עוד דברים של קיץ, אבל שאני פחות שמה, אז החלטתי להשאיר אותם בתוך המיטה. טוב, האמת שאני בדיוק עורכת את הוולוג וראיתי שככה לא סגרתי אותו, אז אני בבית אצל ההורים מחכה לפיצה שהזמנתי לי ולאחי, שכמובן לא מוכן בשום אופן להצטלם לוולוגים שלי. זהו, האמת שמחר יש יום ממש מרגש, יש את המפגש עם ניקול ריידמן, שמי שככה עקב אחריי מההתחלה יודע שזכיתי אצלה בתחרות שהיא עשתה באינסטגרם, ועכשיו יש מין מפגש מעריצים כזה, אז זה מחר ויהיה על זה ולוג שלם. זהו, בינתיים אני אסיים את הוולוג הזה ואני אשלח לכם חיבוקים ונשיקות והמשך שבוע נפלא. זהו, תירשמו לערוץ, לעשות לייק, להגיב, אני אוהב אתכם, ניפגש בסרטון הבא. ודרך אגב, עכשיו אני נזכרת תוך כדי,
על מלך האריות. זה סרט מושלם, וכל מי שאמר ביקורות לא טובות סתם לא יודע לפרגן, כי מי שאוהב את הסרט הזה מילדות וראה אותו, אותי אישית, הוא ריגש ברמות ואפילו בכיתי, אבל אני בכיינית, אז זה לא דוגמה. אבל סרט מושלם, לכו לראות, כאילו, אני לא יודעת איך אפשר להגיד עליו שזה סרט לא יפה, הוא פשוט מדהים. יאללה, אני לא אחפור, ניפגש בסרטון הבא. ביי!